עבדתי עם השבק, לא היה רשות. לא היה רשות. למדנו את המנטליות של ישראל. כאילו הדם שלהם זורם בגוף שלנו. למי הייתי הולך מדווח? לא הייתי הולך מדווח לאויב. הייתי הולך מדווח לבן אדם שאני חי ממנו. אז היו מחבלים. אז היו מחבלים, היו עושים וגם פה, תצא שם, תיק שם, ככה היו עושים. כשאני הייתי מגלה דבר, הייתי הולך לשם מדווח. בדיוק בזמן שהם נכנסו, אח שלי אז היה נרצח. חטפו אותו מהתחת את הבית. ירוב שתי יום בראש. זה אומר כאילו, שהם מתחילים לנקום ותת לנו לצאת מהמקום. אז אמרתי לשתי, תשמעי, אני עוזב את המקום. אני נוסע את תל אביב. אז רציתי ללכת, אז הוא אומר לי, רגע, אמא שלך גם צריכים לחפור אותה למין פה בישראל וזה. ורוצים לקחת אותה לשטחים, שהם רוצים להעיף אותנו. שיש לי למונה למוח. תבעי שורטה, ואלו אנהם בדום רחלונה כולם. איקה, על אלבת חשש אנו תג'יבו בלדי כולם באו. מלאת עד כאן את שורטה, תלף לף עולם פה. טוב חלש, רוף, יעני, רוף. לקחו אותם במשטרה, יענו, תאר לעצמך, ילד בן 11-12 יכול לתקוף שוטרים. ילד גדל בהרגשה שהוא לא טוב לו בעולם, ולא בשביל זה הבאת אותם לפה. נכון, אתה הבאת אותם כדי שיהיה להם חיים יותר טוב. ילדים שלי לא משנה, מכיר את הדרך טוב מאוד, הם באו פה לדרך טובה והם הפכו להם את הדרך הזאת, חיפשו להם כל הדרכים שיהיו פושעים, זה מה שהם חיפשו. אני מכרתי את העם שלי, זה נקרא בוגד, ואני מודה שאני בוגד, בגדתי בעם שלי, אבל למה? למה?